ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, פודקאסט ונהנים חברים. אנחנו בפודקאסט ונהנים, מה אנחנו עושים? נהנים. נהנים זה מה עושים. ואיתנו פה הבחור הנהדר הזה, שמו הוא איטי. איתי גנון האגדי, מחיאות כפיים. אני רוצה שכחת כמה דברים, קודם כל פתיחה מעולה, כל הכבוד. וואלה, אהבתי, חייב להגיד. כן, באמת פתיחה טובה. שכחת להגיד שזה פרק 7? אמרתי, לא? לא אמרת. ושאנחנו באולפני פיגי. אולפני פיגי. שלום לאולפני פיגי, שלום למיטל. אמרת, שכחת את השלט. תקשיב טוב, איזה שלט! אתם קולטים שיש פה 3 מיקרופונים! 3 מיקרופונים! התחדשו. 3 מיקרופונים לקחו חברים. ממני כרטיס קול, התחדשו. בוא נספר לך מה קרה. אוקיי. מיטל מתקשרת אליי אתמול, אומרת לי, תגיד לי, זה נכון שלבנג'מין יש יום הולדת? אמרתי לה, כן, נכון. אומרת לי, תקשיב, פרק הבא אני מפרגנת לכם, ויהיה לכם עוד מיקרופון. וואו. קודם כל התעלפתי. זה דבר ראשון. התעלפתי מהתרגשות. זה דבר ראשון. אוקיי. אחרי זה קמתי מהתרגשות. שב פה אבל חמוד, בוא שב לידי, וואו. עכשיו שיש לנו 3 איזה מיקרופונים. כיף, אני לא יכול. כל הזמן אנחנו ככה. זהו, שיש לנו 3 מיקרופונים, אני מרגיש אותו. אפשר להרגיש אותך גם עם 3 מיקרופונים? אפשר? טוב. בקיצור, אז מה רצית? קמתי מהתרגשות ואמרתי לה, יאללה, מדהים, והנה יש לנו פה 3 מיקרופונים, אז ברוך הבא לאולפני פיגי. תודה רבה, רגע, שאלה, למה אולפני פיגי? סתם המטומטם הזה, אני לא יודע מה הוא רוצה. מה זה? קודם כל זה המקום של מיטל. יש, מיטל היא בת 56, גרושה פלוס 4. 4 כבר? כן, וחתול. מתי הספיקה? לא זוכר. וחתול. אוקיי. איך קוראים לחתול? מיצי. מיצי? והיא הקימה את האולפנים לפני 20 שנה, והיו פה כל מיני פודקאסטים מאפנים, ואנחנו הפודקאסט הכי מוצלח ומטורף שאי פעם היה לה. ככה זה, שאני מגיע למקום, הקסם קורה. שאל את השירותים בבית שלי. וזהו, עכשיו, אנחנו כבר 2.5 דקות הקלטה, ועוד לא עשינו חסות, אני בסוף אקבל על זה... רגע, מה לא עשינו חסות? לא הצגנו את איטי. לא, הנה איתי גנון, אנחנו נציג אותו אחרי זה, גם החסות מציגה אותו, אני פשוט אני מצטער. לא, תן בראש, אני אוהב את החסות. החסות מכריחה אותי. החסות, אחי, זה החלק האהוב הם עליי יושבים לי עם בפודקאסט. סטופר, אם תוך 3 דקות אתה לא עושה זה, נגמר הבלעדיות. אשכרה. אז יאללה, זריז, נו. זה גם התוקף של המבצע, אגב. 3 דקות. כן. יאללה, נו, אז יאללה. זריז. גם היום אנחנו עם נותני החסות הבלעדיים שלנו, פאמפרס. with a bumper. מזכירים לכם לרשום את קוד ההנחה שלנו באתר SBI, שזה סטיב בנג'מין ואיתי. רציתי להרגיש חופשי, להוריד את המחסומים. ותקבלו הנחה על המגבון הראשון. והיום משלוח חינם מ-999,000 ש"ח בלבד. בעל הבית מפרגן. המבצע בלעדי לחברי פודקאסט ונהנים, ולא לג'יג'י חדיד האנטישמית שגונבת לנו את המבצעים. הבת אלף הזאת האנטישמית. פונצ'י מהעבר. אתה ראית? אתה ראית שהיא עשתה? ראיתי, לא נורמלית, אחי. free shipping to Israel from 999. נשמה, יש פה... היא לקחה לו את ה... נכון, זהו, ראיתי אותך מנקש שם טלוויזיות ומתעצבן תוך כדי. ראית? מי שלא ראה את זה, כל הכבוד. לא ראה את הקטע, עשיתי על זה קטע, זה הגיע לארץ נהדרת, צחקו עליי, ולורן להב. מה שלומך? וואלה, אני בטוב, איך אתם? מצוין, אתה רוצה לספר לנו קצת על עצמך, מי אתה, מה אתה? אוקיי. למה אתה פה? קודם כל אני פה כי הכריחו אותי. או, שאלה טובה. אמת. שאוט סתם. סתם, אני פה בגלל שכיף, כיף. אני איתי, אני מפיק מוזיקלי וזמר. אני מפיק מוזיקה לשניהם. כרגע אני ממש מפיק אלבום לבן, ובקרוב גם נעשה אלבום לסתיו, עשיתי לו 2 סינגלים. מי הבטיח לך שאנחנו נעשה אלבום ביחד? אתה. נכון, תמשיך. כן, קיצור, כן, עושים מוזיקה, כיף. אז בן חנק אותי לפני כמה ימים, אמר לי שאני חייב לבוא לפודקאסט, אם לא הוא יהרוג אותי. חנקת אותו. חייב לבוא, אתה חייב לבוא. שמעת? כן, זה היה מלחיץ. מרחק בינינו, זה לא נעים לי. אנשים חושבים שבגלל שאני כל הזמן צוחק, שאני בן אדם נחמד, אני בן אדם... אתה מאוד דימנד, אתה מאוד דורש. כן. אסרטיבי על גבול האגרסיבי. אסרטיבי על גבול האגרסיבי.
טוב. זהו, אמרתי מתנת יום הולדת לבן אתמול היה יום הולדת. יש, נכון, איזה כיף. עד שהפודקאסט יעלה כבר יהיה לו יום הולדת 32. למה זה תגיד ככה? אז זה שרציתי להגיד, היה לי משהו היום להגיד רלוונטי לפודקאסט לימים האחרונים. אתה רוצה להגיד? אתה יכול להגיד. אבל כאילו, אבל מה הקטע? אני אגיד את זה ואז עוד שבועיים זה כבר לא יהיה רלוונטי. היום על הפרק 5 ואני מדבר, הוא מדבר על חבר של המשפחה שחטוף וזה כבר עברו איזה שבועיים. ועדיין הוא לא חזר. על זה הם הביאו פנחסוב שהיית את כל הבלגן, עברו שבועיים, אנשים כבר שכחו מה זה. אז אתה תהיה פעם אחת עורך למופת ותעלה קטע שזה יהיה רלוונטי, אתה שומע? מה הבעיה שלך? עכשיו דיברנו, במקרה דיברנו בפרק הזה על הנזק, השבוע עם בזוגיות עם מרגי. אז זה מטורף, זה רציתי להגיב. אז האמת שרציתי לדבר על זה באמת, שקוראים מלא דברים מדהימים כאלה. פתאום קרן פלס נפרדת מנועם טור. וזה... למי אכפת? תודה רבה. למי אכפת? מי אתם אנשים, באמת, אני חייב להגיד את זה, מי אתם אנשים שצופים אחרי ישראל בידור, ועוקבים, אני לא מעניין אותי, אז אותי שלא מעניין אותי המוזיקה הספציפית של הנזק, אוקיי? כי זה מוזיקה של הנזק כזה... אמרתי לך, אני לא אומר דברים רעים. אתה לא תוציא ממני דברים רעים. מרגי זה רומן חולף, אני זה לא תמיד. מרגי, איפה, אתה אומר על מוזיקה, אתה עדיין שומר אמונים. מרגי מוציא מוזיקה הרבה יותר טובה משעה נזק. עכשיו, כאילו אני אומר, ניחה, מוזיקה שעה נזק. מה אכפת לי מהחיים האישיים של הבן אדם? אחי, עוד יותר לא אכפת לי אפילו. זה עוד יותר, כאילו. זה לא מעניין אותי. אני גם לא מאמין, אני יכול להגיד משהו? אני לא מאמין להם. לא מאמין, אני לא יודע, כאילו יש מצב שהם בזוגיות, יש מצב שלא, לא מעניין אותי כל כך בתכלס, אבל חצי מהדברים שהם אומרים, אני לא מרגיש שזה אמיתי. איפה, אין שם כנות. כאילו כמה כבר אנשים כזה אוהבים את הרכילות ואת הצהובים שהם כאילו... זה סתם, זה כל הדברים האלה בשביל, אתה יודע, בשביל לעשות עוד ריקוד לטיקטוק, לשיר שלהם. עזוב, זה הכל... אבל מה? מיטל, תביא מטלית. מיטל. אבל מה הקטע? אמרתי לכם בן אדם מעלים. חושבים פה זה הפודיום, זה אולפנים של מיליונים, זה אולפן של 3.90 שקל. הגדיל לך מיקרופון, אתה הורס לו אותו. נו, תמשיך. הקבל גם חשוף, לא משנה, בקיצור. נו. אז וואי, שכחתי איפה... קודם כל, אני שמח, בפרק 5 אתה אמרת לי, למה שאכפת לך? מה שמפריע לך? ואמרתי לך, צריך תוכן. אני שמח שסוף סוף גם אתה פותח את זה, ואומר את האמת. אומר את האמת. חכה, אני אמרתי לך, אני בזמן האחרון, לי לקח איזה 5 פרקים להיפתח, תחשוב עכשיו, אתה בן אדם שבא פעם ראשונה, לפודקאסט באופן כללי, ככה אני הגבתי כמוך בערך, אני גם יושב עדיין ככה, אני גם ככה וכזה. כמו באיזה דייט ראשון, כמו באיזה, אתה מכיר את זה שיש לך דייט ראשון, עם מישהי שהיא נראית אימא'לה, ואתה כזה, וואי, אני חייב להרשים אותה כזה, ואז זה הלחץ, כזה אני מרגיש. אוקיי. אז או שאצלי זה כבר לא ככה, כי אני לא מאמין בזה, בקטע הזה, כאילו של כזה, תקבלי אותי כמו שאני, או שכאילו הכל בסדר, אנחנו כנראה לא מתאימים. אוקיי, אז כאילו, יפה. כי אם אתה עכשיו כאילו, בא ומנסה להרשים, זה אף פעם לא מרשים בסוף. נכון. כן, אז למי אכפת? ולמה, כאילו... ועוד בתקופה כזאת. כאילו אני אומר, בדיוק, ועוד בתקופה כזאת שיש דברים הרבה יותר חשובים להתעסק מזה, פלוס, כאילו, אני אומר, אין, כל כך הרבה אנשים צמאים לתוכן כזה שיש, הרי למה זה קורה, התוכן של ישראל בידור? כי אנשים צמאים לזה. כי אנשים בטלפונים שלהם הרבה יותר כל פוסט זה 50,000 לייקים מינימום. זה 50,000 לייקים מינימום. זה מספרים מטורפים. ומה זה מעניין? על שטויות. על שטויות, נועם טור ולא יודע איך קוראים דניאל יונה הפליץ כדור. וואו, 50,000 לייק. אתה יודע, דברים כאילו, אם זה לא אורן להב, זה לא חשוב בעיניי. אני המעריץ מספר 1 פה יוצא בפודקאסט הזה. אתה יודע שאסקר קעקע את אורן להב ברגל. מה? באמת? לא ראית את זה? אתה מבין, זה מה שצריך ללכת לישראל בידור. זה הגיע לישראל בידור. זה היה? זה הגיע לישראל בידור וזה הצליח בישראל בידור. טוב מאוד, סוף סוף. זה גם הפוסט הכי חזק שלו, זה קעקוע של אורן להב. הבן אדם עושה תוכן שנים, שירים וזה, הדבר שהכי מתפוצץ זה הקעקוע של אורן להב. כי זה שאנשים אוהבים, יש שטויות, אחי. למה? כאילו, אני לא מבין את התופעה הזאת, כאילו, תשמע, אחלה אורן להב, אין לי בעיה איתו, אבל כאילו, זה כזה אורן להב אגדה, אחי. לא, האמת שהוא מצחיק, הוא אגדה. אבל אני לא יודע, כל האנשים שמתעסקים ברכילות, אני לא מבין את זה, למה, עכשיו, אני לא אומר שהם אנשים רעים או לא רעים, פשוט אני לא מבין איך זה מעניין אותם. תשמע, זה הזיה. אני באמת לא מבין גם, אני באמת חושב שיש מקום, כי מלא אנשים, אתה יודע, לא מוציאים דברים עכשיו, ולא עכשיו יוצאים ועושים סטורים רגילים, ועושים רילס רגילים, ולא יודע, ועושים כל מיני שטויות, אז יש מקום לתוכן היום, במיוחד מהעמודים האלה הגדולים. מיטל, אתה יכול לארגן לי גם קצת?
אתה חושב שאני מיטל בסיפור הזה? מיטל היא בחוץ. איזה בחוץ, אחי? מיטל בחוץ. על מי אתה עובד? מיטל זה האלטר-אגו שלך, שמעתי את זה. מה, לא סיפרת לו על השיר שכתבנו? של האלטר-אגו? כן, על מיטל. אלטר-אגו? יש לי אלטר-אגו, אבל אני לא מספר, כי הוא אלטר-אגו. אז אתה אומר רק באלבום נשמע אותו? לא יודע, הוא יוצא באלבום, החלטנו שיוצא באלבום או אחרי? אני לא יודע, אני לא זוכר מה אמרנו. מה זה החלטנו? זה כאילו, לא הבנתי. לא, הוא עשה שיר על בחורה בשם מיטל, גרושה פלוס 4 עם חתול שקוראים לו מיצי. ואתה זוכר. וואו, תשמע, אני אומר לך, יש אנשים שיש להם זיכרון לפרטים, לא טוב, ממש. כן, כן, מה אחי, זה כתוב בברס השני, איך אני אשכח? הבן אדם היה חודש בזיכרון יעקב, אתה רוצה שהוא לא יזכור? בזיכרון. איך אפשר לא לזכור, אחי? מפה באים משחקי מילים פתאום. עשינו החלפת תפקידים, היום אתה מדבר הרבה, אני שותק. אני עדיין צוחק אבל. אתה עדיין צוחק, כן. תשמע, אי אפשר בלי. כן, באמת, אי אפשר בלי. קיצור. מיטל. כן. אז יש לך שיר על אלטר-אגו? לא, זה אלטר-אגו שלך. תכף אנחנו נדבר על תודה על האלבום. המים. קונטרול תכף אנחנו נדבר על האלבום, אבל כבר עברו 11 דקות וצריך עוד חסות. זה מה? זה פודקאסט שלא מממן את עצמו, הוא הכל חסויות. תראו, אני רוצה, היום יש לנו נותני חסות, שאני אישית מאוד מתרגש, כי הם עשו ריברנדינג למותג שלהם, ואנחנו הראשונים שזוכים. וואו. אין מה לעשות שהפודקאסט כזה מצליח, וסבתא שלך, ואמא שלך, ודוד שלך, וזה, ושומעים. ועדי. אמא שלי לא רואה את הפודקאסט. אמא שלי. היא אמרה לי, תגיד שאני שומעת. אז הנה אמא, אם את שומעת את הפרק, אוהב אותך. ואתה מביא בחורות, אני מביא משפחה. כל אחד משהו טוב. בוא, תלך לצד השני, הוא כבר עובר לאולפן השני. לא, ניסיתי, היה לי פה הכבל, בגלל שהוא חשוף, אז אני מפחד לפגוע בו. אני גם נפל עליו, מה, אמא, אני מחליק פה באולפנים. אולפני סקיפי. סקיפי? זה לא פיגי אמרת? כן, אבל בגלל שהוא מחליק, הסקיפ. ספיגי. מי ספיגי? קיצור, חסויות. אז מה החסות? החסות, בגלל שאנחנו פודקאסט מאוד מצליח, אז היא עושה ריברנדינג. אוקיי. היא משמשת בך, כאילו. אמרו לי, תכתוב משהו וזה, ותגיד לנו, כאילו זה המותג החדש, ובוא נראה איך אנשים חושבים. והיום אנחנו עם קפה גיאורגי. הקפה הגיאורגי החדש הוא בדיוק בטעם של קודמו, אך עם מעט שינויים קלים. מהיום לא שותים קפה גיאורגי בכוס עגולה כמו בעבר, אלא בכוס מרובעת. את הקפה הגיאורגי לא צריך יותר לדפוק על השולחן בתקווה שירדו הגרגירים. את הקפה הגיאורגי יהיה ניתן למצוא בבית המלון הקרוב לביתכם, בבסיס הקרוב לביתכם, או בביתו של החבר הסחי שלכם. והשינוי הכי גדול, מעכשיו, לא תראו יותר את אביב אלוש בפרסומות, אלא את ממוקה משנות ה-80. האמיתי, גיאורגי. תודה רבה לקפה גיאורגי. אחלה ריברנדינג, אחי. אהבתי, כי עכשיו עם טורקיה בלגן. אז הם עשו שינוי גיאוגרפיה. צריך שנות. שינוי גיאוגרפיה. יש להם מזל שהם יודעים גיאוגרפיה. לקח לנו 400 טייקים לעשות את הפרסומת הזאת, בכלל אני בוואן שאט, אבל בסדר, לא נורא. נסלח לך. אתה רוצה לספר לנו על עצמך, כאילו, מה אתה עושה בחיים? אני רוצה שתתחיל, אתה יודע מה אני מכיר אותך? תתחיל מאיך הגעת למצב שאתה אומר, אני מפיק. ביום הזה, כאילו, מה הוביל לזה, כאילו? אוקיי. זוכר את היום הזה? האם אני זוכר את היום? וואלה, שהייתי בבית ספר, בתיכון, אז הייתה לי כזה להקת רוק, היינו כזה, ממש עשינו מוזיקה יחסית כבדה, וכזה היינו נפגשים כמה ימים בשבוע, מנגנים, הולכים, מופיעים וזה וזה וזה. יס. אחר כך, לקראת הצבא, כזה כולם מתחילים להבין שהלהקה כאילו לא תמשיך מן הסתם, כי אנשים, אתה יודע, מתגייסים למקומות כאלה ואחרים, שפחות אפשר לעשות מוזיקה כמה פעמים בשבוע שאתה נמצא במקומות האלה. אז סבבה, ואני התקבלתי ללהקה צבאית, הלכתי ללהקה צבאית, וראיתי את הלוז לחודש הראשון שלי, וקלטתי שאני בא בחודש 8 פעמים כל החודש, כאילו, משהו, אז היה. וואו. אז היה. איזה כיף. אז היה. זה יותר טוב מהצבא שלנו היה. כן, כן, זה משהו, זה... אחי, אנחנו היינו יוצאים רבושים ברזל, היינו נגנבים, אחי. תקשיב, היה לי רגעים בשירות שהייתי לא מגיע 3 שבועות לצבא. וואו. משהו מטורף. כאילו, אתה גם בקטע של... לא היית דרוך על שעון ושיט כזה? אז לקראת הסוף היה איזה חרטה שקוראים לזה דוח אחד, שאתה צריך כל בוקר הוא גילה את זה רק בסוף הצבא, יש כזה דבר. לא, בסוף הצבא הכריחו דוח אחד. זה כזה, יש איזה דוח אחד. זה דוח אחד. לא יודע איזה דוח, מה מדובר. לא, אז הבאתי רעיון גאוני,
אמרתי, בוא אבא שלי מתעורר כל בוקר. למה הרי אני לא הייתי צריך באמת, הייתי צריך להתעורר, לעשות על האפליקציה המחורבנת הזאת שאני לא יודע מה. צ'ק, כמו איזי צ'ק כזה. כן, צ'ק וחוזר לישון. אמרתי, למה שאני אחזור לישון? אבא שלי ער בשעות האלה, הראיתי את האפליקציה בטלפון של אבא שלי. אבל יכול לחזור לישון, כי אני לא אתעורר כאילו. בדיוק, והוא מתעורר, לוחץ על הכפתור, עושה דוח אחד, ואני בבית ישן כמו מלך. קיצור, אז... וואו, אבא שלו בן אדם הכי מצחיק שאני אני יודע, אני מכיר, איש יקר. קיצור, אז הגעתי לחודש הראשון, אתה יודע, אני כזה פתאום קולט, אני צריך להגיע רק 8 פעמים כל החודש, ואני אומר, כאילו, מה אני אעשה? מה אני אעשה עם הזמן שלי? כאילו, משעמם לי כל החברים שלי בצבא, בקרבי, בכאלה. ואז נזכרתי שזה 2 לפני זה, המורה שלי לגיטרה בתקופה ההיא, פשוט שם לי אייבלטון על המחשב ואמר לי, תקשיב, זה תפור עליך, אתה חייב לנסות, חייב לפתוח. מורה לפיתוח קול? לגיטרה. לגיטרה. כן, אתה חייב, זה תפור עליך, אתה חייב לנסות. ואז פשוט איזה יום אחד פתחתי את התוכנה, חטפתי שוק, התעצבנתי, סגרתי את התוכנה. וזה קטע, כי כאילו לא הצלחת לעשות כי זה לא מובן בשיט, זה כל כך מורכב, בהתחלה זה גם כזה overwhelming, אתה יודע מה הכפתורים עושים. בטח, לא הלכתי למורה. אני אספר אחר כך, אני התחלתי להפיק, זה מעניין, אבל תמשיך. אז כן, אז אכלתי סרט, ולא הבנתי איך עושים את זה, ועם הזמן, אתה יודע, לאט לאט קלטתי את זה, לאט לאט נכנסתי לזה. איך למדת, כאילו, הכל ביוטיוב וכזה? יוטיוב, ופשוט לנסות ולשבור את הראש עד שאני מבין מה אני עושה, כאילו... כן, לא היה לך מורים פרטיים, או שלחת לאיזה BPM או משהו? לא, האמת שחשבתי ללכת ל-BPM. גם אני, אגב. ממש התקשרתי אליהם וזה, והיה לי שיחה, ושאלו אותי כל מיני שאלות וזה, ואז אמרתי, טוב, רגע, כאילו, לא מעניין אותי, אני כבר איזה 7 דקות בשיחה איתכם. כמה זה עולה? תגידו לי. כאילו, מה? אצלנו יוצאים... דברו איתי ביזנס, נשמות, אל דברו איתי. אתה רוצה לשמוע איזה מאפים אנחנו מביאים בבוקר, הכל לא להגיד לך מחיר, אבל מה המחיר? אתה חייב לשמוע על אתה מ4 החדש שהבאנו. מה אכפת לי? לא, זה כמו איזה מסלול, שהם כזה, שכאילו זה, ואז כל הזמן נותנים לך עוד איזה משהו אקסטרה כזה, זה כזה, כמה זה עולה, אבל גם סידרנו לך פגישה עם ההוא וההוא ופגישת ייעוץ וזה. זה כמו שבמוסך, נגיד, שמתי את האוטו שלי במוסך לפני כמה ימים. מוסך זה הפוך. מוסך אני יודע שהם באים לזיין אותי, שהוא מתקשר אליי ומסביר לי מה הבעיות באוטו. אם הוא מתקשר אליי ואומר לי, תקשיב, אנחנו מטפלים באוטו ואלף, בית ג' וזהו, סבבה. אם הוא מתקשר אליי ועושה לי, תראה. יש בעיה, תראה. אוקיי, אז אני אסביר לך מה קורה באוטו שלך. אז ככה. יש את הקרבורטור, הוא מחובר לאינסטלטור. והוא מחובר לאינטרפוץ. שבין לבין נקרא. כל מיני מילים, כאילו, אני אומר, יש קורסים, כמו שיש קורסים איך לצבור ביטחון, יש קורסים איך להשקיע בשוק ההון, יש קורסים איך לחרטט, להמציא מילים מכוניות. תקשיב, זה מה שהוא עושה. הוא עושה לי, הברקס הקדמי השמאלי שלך, הברקס הקדמי הימני, כל דבר התקלקל, כל דבר בלעי. הם גם חייבים כאילו גם, הם לא יגידו לך, שומע, זה התקלקל, אני מחליף. הם תמיד מגזימים, שומע, זה גמור. זה גמור, בדיוק. גמור. חייב להחליף. אני לא נותן לך לעלות על הכביש, אתה כמו הבן שלי. אני לא מאמין, בדיוק, אני לא מאמין שנהגת לפה עם הברקסים האלה, ואני כאילו, מה אתה מזיין את המוח? נסעתי לפני יומיים מזיכרון, הכל היה בסדר, כאילו, על מי אתה עובד? מזיינים את המוח. ירדנו לאילת אתמול. זהו, כאילו. לא, הם לא נורמליים, עושים לי רשימה, פתאום מדבר איתי איזה 10 דקות, ואני לאט לאט, כאילו, אני אומר, אוקיי, סבבה, אז מה, 8,000 שקל, 9,000, כאילו, מה קורה פה בתכלס? אז זרק לי איזה 9,000 שקל, התעצבנתי, שיגעתי אותו, עזוב, והיה לי בלגן. כן, אבל בסוף הורדתי אותו, תקשיב, הורדתי אותו בטירוף, ואז בסוף הוא עשה לי גם עוד איזה כזה כבד שחרון, של כזה מזומן, אני מגיע לשם, בדרך כלל אתה מגיע... לא נגיד את השם של המקום. לא נגיד את השם של המקום. יוסי ובניו כנראה. רחוב... סוסו ובניו אולי. ירמיהו. סומסום יפתח. סומסום יפתח, סומסום יסגר. מה? שום לא יהיה, אני יודע. אח שלי אתה דבצ'ניק. תמשיך, סליחה. קיצור, לא, הכל טוב. אז אני מגיע לשם, בדרך כלל מגיעים כזה למזכירות, משלמים, נותנים לך את המפתח ואתה הולך הביתה. אני מגיע, הוא בא, הוא תופס אותי, האיש עצמו, שטיפל ברכב, עושה לי כזה בובו הצידה כזה. כולם אותו חרטון. הכי עסקת סמים שיש, אני כאילו, מה קורה פה? כאילו, מה זה אחר הזה? אבל איך אתה זורם איתו? הוא עושה לי, לא, אני הולך איתו, הוא לוקח אותי שם איזה אזור כזה ליד המוסך, משהו אז היה, ואז הוא עושה לי כזה, הבאת את הכסף? כאילו, מה זה, לאן הגעתי? בא אליי איזה תימני ענק, אחי, בין איזה 70, כאילו, אתה גנוב. הוא נותן לך שקית אחרי זה עם חומר לבן אולי? זה היה כזה דפוק. אני בא, אני נותן לו, אני מביא לו את הכסף, הוא סופר את זה, הוא כזה בשקט וכזה, יש שתיקה מביכה, ואנחנו עומדים כזה במקום לא הכי סימפטי שיש ליד המוסך וזה, הוא עושה לי,
טוב, בסדר, אתה רוצה גם לספור? לא יודע, כאילו, לא יודע, ספרתי בבית, הכל טוב. באתי ספור. לא, אני מדמיין את איתי, אתה רוצה גם לספור? כן, סופר עד 10, אמרו שמה, מה שעושה, תתחבא. איתי לא, אתה רואה אותו. למה אתה לא מתחבא? אתה רואה אותו. לא, אתה תספור, הוא סופר איתי בורח לו עם האוטו. וואי, הייתי חייב, אחי. הייתי חייב, גם בכל מקרה הם עשו את זה שם, הכל לא חוקי. יכלתי לברוח שם, אחו שרמוטה. קיצור, כן, דפוק. אז BPM. אז אני... איך הגענו? זה מפתיע אותי בגלל שאנחנו כולנו עם הפרעות קשב וריכוז. וואי, כולנו הפרעות קשב וריכוז. אחי, שאלת אותך איך אפשר להפיק, הוא דיבר איזה חצי שעה על מוזר. כן, זה היה. טוב, כי זה כל הדברים האלה, כי כל פעם, זה הדוגמה, כי זה כל פעם שבאים וממש מרחיבים לך, כאילו על מה הם הולכים לתת לך, השירות שהם נותנים לך, אז אתה יודע כמה הם הולכים לזיין אותך, אתה יודע שזה הולך להיות יקר. קיצור, דיברתי עם הוא ב-BPM, מתחיל לדבר איתי, ואז אומר לי איזה סכום מאוד מאוד קיצוני של איזה 10,000, לא יודע, לא נעים לי לזרוק פה מספרים, BPM, אחלה BPM חמודים, לא יודע. יש להם סדנאות אומן ביוטיוב, נדיר. האמת שכן, נכון. ממליץ מאוד. נכון, ראיתי כמה סדנאות. ראיתי שם אחד של שוחט, ראיתי אחד של טריאנגל. טריאנגל לא ראיתי. טובים מאוד. טריאנגל קטלניים. כן. אז מלא דברים מגניבים יש שם, מלא. אז קיצור, כן, לא, אז היה לי יקר, אז אמרתי, טוב, יש יוטיוב היום. בכל מקרה, בבית ספר הייתי מבריז ולומד בבית. סיפור יפה. כן, ואז פשוט המשכתי להפיק, לאט לאט התחלתי להכיר אנשים, פתאום מגיעה עבודה, מתגלגלת לעוד עבודה, וזהו, ועכשיו אני מפיק כמה אומנים, ואת עצמי גם, אני מפיק את בן, הפקתי את סתיו, אני מפיק אלבום לפיין, שלפיין גם הוצאנו שירים חייבים לשמוע, פיין ראפר מטורף, אתה צריך לתת את כולם, שאף אחד לא יעלב, עכשיו התחלת, עכשיו אתה צריך לתת את כולם. לא. לא, אין לי כוח. זהו. וכל האחרים, איזה מזל שאני לא צריך להיות בפוזיציה הזאת, אני לא נתן את כולם. לא, הכל טוב, זה אני אומר רק על דברים שאני עושה עכשיו. וגם בקרוב אני אעשה אלבום מפיק, אני רוצה להוציא אלבום מפיק. יהיה כיף. אני יודע על איזה רצועה אני עולה בלי להעליב. נכון. וזאת אחת מתוך בלי להעליב. נכון, אז כן, אני אעשה אלבום מפיק, אני רוצה להביא כזה ראפרים, זמרים, עניינים, להוציא קצת דברים שיהיה השם שלי יהיה בחוץ, יהיה במקומות, יש לי גם את האלבום שלי שאני עובד עליו. וזהו, ואני בעיקר, האמת לאחרונה בעיקר עושה מיקסים, שזה עריכות למי שזה. זה כזה, באמת בקצרה, יש שיר שהוא כאילו שולחים אותו בערוצים יותר גולמי, ואיתי עושה את הפיין טיונינג, כאילו שהשיר עושה את העריכה הסופית. כן, העריכה הסופית. כרגע אני בעיקר עובד על מיקסים, אני לומד את זה קצת יותר לעומק, בכל מיני אתרים באינטרנט, כל מיני קורסים ושטויות. גם כאילו אם מישהו זה מעניין אותו, באמת יש הכל באינטרנט. באמת הכל. לא צריך שום דבר, מיקס with the masters זה מדהים. פשוט יש אנשים שיותר נוח להם, דעתי מסגרת, ובגלל זה הם הולכים אני ממש מבין את זה. אני איתך בראש לגמרי. לא, אני ממש מבין את זה גם. אני מבין את זה גם שאנשים רוצים לקום בבוקר וללכת לאנשהו, ואז הם יותר מרוכזים, והם יותר מוכוונים למטרה. זה הרבה יותר קשה. זה כמו שלא יודע, אנשים עושים מנוי לחדר כושר. בתכלס אתה יכול לעשות ספורט בבית, כאילו. נכון, אחי, יותר מזה, ברור. אני חייב להגיד לך על עצמי, אני לומד, אוטוטו מסיים עכשיו תואר בכלכלה ומנהל עסקים. נכון. ואני לא לומד כלום בשיעורים. אני מגיע לשיעורים, לא לומד כלום, ואז אומר, פאק, למה אני פה, כאילו, ואז היית מתחיל קצת לרשום, וזה היה קצת עוזר לי, אבל כאילו לא יותר מזה. ואז אתה לומד בבית. בדיוק, ככה גם אני. אני יותר נוח לי ללמוד לבד, יותר נוח לי לקרוא, או להקשיב, או לא יודע מה. ברגע שיש מישהו מולי, אתה יודע, זה גם עניין של להכיר את עצמך. אנחנו כולנו עם בעיות קשב וריכוז, בערך כל הדור שלנו עם בעיות קשב וריכוז חמורות ביותר. אמת. על זה פודקאסט ונהנים בנוי. בדיוק. אז אתה יודע, יש לי רגעים ביום שאני לא מרוכז, ואז מכריחים אותי לשבת בשיעור. אני לא אהיה מרוכז, זה לא יעזור, כאילו. אני מכיר את עצמי, אני יודע שבבוקר אני, לא יודע, לפעמים מרוכז, לפעמים לא. אני יודע להחליט עם עצמי, אוקיי, עכשיו יש לי שעתיים שאני אהיה בהם מרוכז, יאללה, אני אתן בראש, אני מרגיש את זה. כן, בבוקר אני אף פעם לא מרוכז. אני גם, אני בבוקר. אני צריך איזה שעתיים, אחי, תן לי רגע, שעתיים להתפקס על החיים שלי, אחי, בטח הייתי צריך את הקפה של הבוקר, שותה 700 קפה ביום בן אדם הזה, אחי. באמת? אתה שותה הרבה קפה? אחי, אני שותה קפה. שותה כזאת כוס, אחי. קפה גיאורגי. קפה גיאורגי. לא, רק עכשיו הוא התחיל לשתות, כי מצאו עכשיו מהדורה חדשה. כן, עכשיו אני צריך לעבור לקפה גיאורגי. כן, אין ברירה. ולקנות כוסות חדשות. כוסות מרובעות. כוסות גיאורגיות. גיאורגיות. סטריאוטיפ. כוס השבילי. כוס השבילי, יפה! הופה, סביצ'ה. אני לא הבנתי, תסבירו לי את הפאנץ' בבקשה. מה, לכל הגיאורגים קוראים שבילי בסוף. הכוס שאתה שותה קפה
לפני הגיאורגי. אוקיי. אז אתה שותה את זה בכוסות העגולות האלה. נכון. עכשיו, בגלל שזה קפה גיאורגי, אתה שותה אותו בכוס מרובעת, כי גיאורגים יש להם כביכול... לוק מרובע. לא, הבנתי, פרצוף מרובע, אבל לא קשור השבע. שבילי. שבילי. ואז הוא אמר, הם שותים את זה בכוס השבילי. בכוס השבילי. אני שמעתי כוס שביעית, לא הבנתי מה רצית. כוס שביעית. קיצור, איך אני התחלתי להפיק בכלל? נו, ספר. אני, סתיו הרי הכניס אותי למוזיקה, ואז... אמת. ואז פתאום כאילו אני הייתי רואה איך הוא מפיק והייתי מתלהב בזה, אז אמרתי וואלה למה שאני לא אנסה גם, זה נראה לי סבבה, כאילו נראה לי, אני מרגיש שיש לי את היכולות שצריך בשביל זה, ואז הייתי שולח לסתיו מלא ביטים, מה זה גרועים, מלא. כן, וואי. איזה ביטים גרועים הייתי שולח. איזה מצחיק זה. כן, הוא שלח לי אחד שבוע שעבר. איתך, רציתי להרגיש חופשי. איזה מצחיק זה, אבל אתה יודע שלפני איזה שבועיים, שיאמם לי בטירוף. אתה יודע איזה שיר אנחנו הולכים להוציא המטומטם. תקשיב. הייתי ממקסס אותו, אנחנו יודע איזה ביט זה. נכון. הוא אמר עליי שלא... צמד לא צמד. מה זה? וואו, צמד לא צמד. זה שיר, אחי, שמזל שגנזנו אותו ואנחנו מוצאים חדש. גם הקליפ, תקשיבו, איזה מזל שלא הוצאתם את זה. יש דברים שאני לא יודע איך, לפעמים באמת היינו חסרים מודעות, דיברנו על זה גם בפרק שלי ושלך. כן, מצחיק שמישהו בא לבן, ואז בן סיפר לי את זה, ואתה יודע, כאילו, הוצאתי את זה, ואמרתי, יאללה, סבבה, אוקיי, נכון, זה לא ברמה הכי גבוהה, אבל בסדר, באותה תקופה. ואז מישהו בא לבן, אומר לו, תגיד, הקלטתם את זה בשירותים? מאז אני קורא לזה שיר השירותים. שיר השירותים. באמת נשמע, כאילו הקלטנו את זה בשירותים, ואני חושב ששירותים היה יותר טוב. וואי, שיר נורא. מה, אני אומר לך, כאילו, היה לי קרינג' להראות את זה לאיטי, וזה בעצם שמרגיש שאתה הכי מנוח בעולם. לגמרי, זה היה מצחיק, וואי, זה היה שובר. כן, אז אני רוצה... איזה מצחיק זה אבל לשמוע ביטים ישנים. אני פתאום שמעתי, יש לי עדיין שמורים את הביטים הראשונים כן, אני יודע, שעשיתי, אתה ממספר, אתה פסיכופת, כן, בוא אני נעל לך ממספר. סדר מה... באמת? לי יש פה מחשב. אני כל הביטים שלי ממוספרים, עד שהם מקבלים שם, אם זה הולך לאומן מסוים או לשיר שלי. אני כרגע עומד, אני חושב על 230 ומשהו. וואו, זה המון. אבל אתה יודע, יש עוד גם מלא שמהמספר קיבלו שם, ואז כאילו הפכו לשירים, ואז המספר משתנה, ואז בא ביט חדש ומחליף את זה. נייס. ווואלה, גם עשיתי סדר במחשב, הייתי צריך לעבור אחד-אחד, הסיוט, לא משנה. אז כן, שמעתי ביטים ישנים שלי, זה כזה גרוע. כן. איזה מצחיק שזה מה שעשיתי, איזה מצחיק שזה מה שעשיתי. אני עשיתי לו טרנס, אני לא יודע מה עשיתי לו, אבל פה יש מלא ביטים ממש גרועים, יש לי פה המחשב הזה. ורציתי להגיד משהו, שאני גם מפיק הרי בפועל, ואני באמת, מילה טובה לאיתי, חשבתי לעצמי, אני כל הזמן מחפש אנשים לעבוד איתם, ומפיקים וצלמים, אני כל הזמן מחפש אנשים שכאילו אני, קודם כל נהנה לעבוד איתם כבני אדם, וגם נהנה כאילו מהעבודות שלהם. ואני חיפשתי הרבה זמן, הבן היחיד שנתתי לו לגעת במשהו שאני עושה, זה הבחור הזה פה. אז שאוט עוד לבחור הזה, אוהב אותו. אח שלי. אוהב אותך, אח שלי. כן, וואלה, נפגשנו. אני זוכר, אני ישבתי איתך במרפסת שלך, ערב לפני שהייתי אמור להיפגש איתך. יס. ואז בדיוק שלחת לי את הסקיצה, ואז שמענו ביחד, ואז באתי לך, אמרתי, בוא'נה, זה לא רע, כאילו, זה טוב, וואו, איזה כיף. ואז יום אחר כך נפגשנו, עשינו את התלוע האחת. כן. ספוילר פה. אחי, אתה אפילו התלהבת יותר מזה מכזה, זה לא רע. אתה חשבת לי, תשמע, אחי, זה מטורף. כן, אהבתי את זה, אהבתי את השיר מאוד, אחי, מה, ויצא שיר בן זונה. כן. על הוואן, כאילו, זה יצא קליק מטורף. אל תחפשו אותו, לא יצא עוד. לא יצא, יצא. נעשה קליפ, נעשה עניינים. אפשר להוציא עכשיו כל כך. לא, כן, בלגנים עכשיו. אבל כן, ומאז אנחנו עכשיו יושבים על איזה, לא ממש, 5-6 שירים, אני לא זוכר משהו כזה. בסוף תקבל את כל השירים למיקסים. בסוף נגיע גם לכולם. לכולם. נגיע לכולם, נוציא את האלבום בעזרת השמש. איך היא אוהבת את השמש. איך היא שתה על החול, מטיילת על החוף כל יום, זה שיר יפה. יא בן זונה, זה לא השיר הזה, יש לו שיר גם שהוא הפיק לו, שנקרא שמש. גם שיר פצצה. היינו אמורים לעשות, אנחנו היינו אמורים להוציא 2 שירים ב-18, נכון? ב-18 באוקטובר. שאתה זוכר, נכון. ברור שאני זוכר. והייתה אמורה להיות הופעה ב1 בנובמבר. נכון. שגם הייתי אמור לנגן, וההופעה שלך, הופעת השקה של האלבום. אני ראיתי השבוע דודות שלי, כאילו משפחה, דודים וזה. אתה, מה, יהיה הופעה בקרוב? לא יודע, לא חושב על זה, כאילו, לא... מה שאני חייב להגיד לך? עוד שאנשים מופיעים, אבל... נכון, היינו בהופעה של האתר. קודם כל היינו בהופעה של האתר וחייבים לספר על זה. הלכתם שניכם, נו, חייבים לספר על זה. הוא שולח לי הודעות בלילה, נו, תדבר, ואז אני אגיד מה הוא שלח לי. אוקיי. אני אחכה אותך גם. יואו, זה כיף.
וואי, נו, ברח לי מה רציתי להגיד, זה היה חשוב. אני דיברתי על זה שדודים שלי שאלו אותי אם יהיה הופעה. אוקיי, נזכרתי. בקיצור, זה היה מהיר. יפה, יפה. אני טוב במשחק הזה. זה משהו במוח, שהוא כאילו שומע עוד פעם את מה שהוא שמע אז, ואז הוא נזכר. משחרר, זה קטע מטורף, כאילו זה קורה לכולם. האמת שקרה לי, אני רוצה לעצור. זה קורה לכולם. אבל אני חייב לעצור אותך. לא, יא תשכח שהוא, הלו. שמאיתנו תתעצבן. כן. גם היית צריכה למלא לנו מים, עוד מעט נגמר. יו, איפה היא? כן. יאללה, תמשיך, נו. קיצור, מה? להזכיר לך? כן. דיברתי על זה נזכרתי. איזה אידיוט. שעכשיו, גם היינו בהופעה של אתר, גם כאילו יש עוד הרבה הופעות עכשיו בקולי אלמה ודברים. אולי כאילו תחשוב, אני אומר לך כאילו באמת, אולי תחשוב על לעשות גם איזה משהו עכשיו. לא. למה? יש חיילים בעזה שיחזרו, וחטופים בעזה שיחזרו, נעשה. תשמע, גם המתופף שלנו בעזה. אני כאילו מבין מה אתה אומר מצד אחד, אבל מצד שני זה איזשהו הרמת מורל, אתה מבין? ושוב, אני מבין אותך, אני באמת מבין את המצב. לא, זה מצב בעייתי, זה מצב קשה. כאילו אני תכננתי לעשות לייב סשן, ותכננתי להוציא שירים, רציתי להוציא את השיר הראשון שלי בנובמבר. לא קרה. וואו, ההופעה של מלא תכנונים. ההופעה של אתר, איזה צחוקים היה. וואו. איזה גזור, קודם כל, אני חייב להגיד באמת, דעה שלי, לא יודע מי דעה רווחת, אתר הוא האמן הכי טוב בארץ בעיניי, והוא המופיע הכי מפחיד בארץ. אחריך. אחריו, ואז אחרינו. ואז אחרי. ואז אחרי, כן. מקום רביעי בקיצור. אז קודם כל, כמו כל הופעה שלו, הוא פתח חזק אחוז שרמוטה. זה היה מוזר, והייתי אומר לי, למה הוא עושה את כל השירים הכי טובים שלו אחד אחרי השני? לא, הוא עשה את כל השירים הכי חזקים שלו, על ההתחלה, ברצף, גם בלי לעצור, כאילו. אני עושה את עד שני, כאילו, עד זה השיר בעיניי הכי טוב, לא יודע, שיר אהוב עליי שלו. כן, ובהופעות בכלל הוא מתחיל כמו לצרוח אותו. שארקטיק מנקיז היו פותחים עם Do I Wanna Know. כאילו מה, זה מוזר, זה כאילו לא. יש אומנים שאל תנסה להבין אותם, הם עושים בכוונה. אז זהו, אז הוא עושה בכוונה, כי גם... הוא בכללי, הוא לא אכפת לו, הוא עושה מה שהוא רוצה. הוא עשה גם, הוא עשה את סיבובים עם צוקוש ואסקר, תקשיב, הם סיימו את השיר, עשו אותו שוב. עכשיו בדרך כלל הם עושים אותו באמצע ההופעה, ואז עושים הדרן כמו הדרן, ואז הם עושים לו פולאפ, אבל כאילו, באותה שנייה... לא, זה היה מוזר, הם פשוט עשו את זה ברצף עוד פעם, כאילו. פעם היה שקניה... לא, זה היה קטלני, כי צוקוש ואסקר הביאו... זה היה טרוויס סקוט או קניה וזה, אני חושב שטרוויס סקוט עשה איזה 10 פעמים את גוסבאמס נראה לי. באמת? ברצף? יש את זה ביוטיוב, אני חושב שגם קניה וזה, תהנו אין אין פריז, אני לא אגיד את המילה, כי עשו, כאילו, אני חושב שהם גם עשו את זה אני חושב, כן, יש הרבה שעושים את זה, אני לא מבין את הקטע הזה. לא, זה היה, גם מה שהיה הכי מוזר אבל, זה היה כל השירי חנוכה. זה ההודעות שקיבלתי. זה ההודעות שקיבלתי. אתה רוצה להקריא את ההודעות? אתה רוצה שאני אשמיע אותם? אפשר להשמיע אותם? אתה מעדיף שאני אחכה. לא, עזוב דה רקורד מדי. לחכות אני יכול, או שאם אתה לא רוצה זה בסדר? תקשיב, זה היה מוזר. אחרי איזה, לא יודע מה, איזה 6-7 שירים, כאילו כולם באייפ מטורף, אווירה מטורפת וזה, וכיף. פתאום הוא פשוט מתחיל לעשות איזה 4-5 דקות רצופות ללא הפסקה של שירי חנוכה. הוא גם סתם, הוא לא כאילו שר אותם. באנו חושך. הוא גם, באנו חושך! ואז ככה, עכשיו מה הקטע? אני אומר לך, תקשיב, הבן אדם, כולם שרים איתו את השיר, ואז הוא כזה, טוב, זה היה נחמד, נתנו ציון לקהל, אתה מופיע, נתנו ציון. זה היה נחמד. היה נחמד, אני רוצה יותר חזק. ואז עוד 5 דקות של שירי חנוכה, כאילו מה? עכשיו, קודם כל כן, עכשיו מה הקטע? הוא פסיכופת, אוקיי? אז הוא סיים את ההופעה שלו, הוא עשה קאט, זה היה חצי הופעה זה, חצי הופעת חנוכה, לא יודע מה. זה היה מוזר. הוא כאילו, חצי תל אביב, חצי ירושלים, משהו מוזר, אחי. עכשיו מה הקטע? אחרי זה כמה פעמים שהוא עושה את השיר, תוך כדי הוא קורא את האנשים שלו שרים, אתה בן זונה, תשאיר תקשיבו כאן, נו. שהוא פסיכופת, אני אומר לך, זה היה מטורף. מה הוא לקח לפני? וואו, תקשיב, זה היה מצחיק. לא, זה היה מצחיק. ואז בסוף עלו פשוט הוא וכל האורחים, ופשוט שרו כאילו שירי ישראל כאלה, כזה. כן. פשוט שרו, זה היה נחמד, אחרי זה 20 דקות הלכנו. זה היה נחמד. זה היה את הקטע שזה, הם הציעו את זה מהר. כן, הוא עשה הופעה מלאה. הוא עשה הופעה מלאה. ואז הוא פשוט העלה את גיטריסט מטורף, הגיטריסט שלו, וואו. מטורף. איך קוראים לו? אופיר נראה לי. אופיר נראה לי, שאוט אאוט. מלך, וואו, נגן מהמם. אופיר נראה לי. אחלה שם, וואי, אופיר נראה לי. הייתי שומע שירים של אופיר נראה לי. כן, אה? קיצור, כן, אז הוא עלה, ואז גם נופר סלמן עלתה, ואיך קוראים לו? השיר דוד גדסי. כן, נראה לי והם פשוט עלו, ופשוט שרו כאילו, לא יודע, שירים של יסמין מועלם, שירים של בית הבובות.
קיצור, זה היה ערב מרגש עם עינת צרוף בהנחיית התרמיינר. אני אגיד לך מה. ערב שירה בציבור עם התרמיינר. בדיוק, אחי, משהו אני חיכיתי כל הלילה שם, כולם. ממש דברים כאלה, זה היה ככה, אחי. זה היה ככה. אבל הקטע הוא אני חושב שיש בזה משהו כיף, כי כאילו זה כזה איכשהו מחבר את העם, כאילו העם צמא לאיחוד הזה גם בהופעות. כן, היה שם אווירה של כאילו... הוא נתן את הסורס של התרמיינר איזה שעה, יותר אפילו. שעה ורבע, שעה כן, ו20. היה הופעה מלאה, היה הופעה בת זונה גם. וואי, זה היה מגניב גם, הוא כאילו עלה. מופיע טוב. זה ממש הכי מגניב זה היה, זה שכאילו הבמה הייתה מלאה באנשים, מהבמה התחילו לצאת אנשים, סתם קהל, והוא פתאום עלה מאמצע הזה. כן, היה לו איזה במה קטנה כזאת באמצע הברבי. זה היה מגניב. זה היה במת אגרוף הזאת? כן, בדיוק. כן, אני אוהב שהם עושים את זה. הם לא אמרו שהם עוברים ליפו? הם עוברים ליפו בעוד איזה שבועיים, נמל יפו? כן, ההופעה הראשונה נראה לי זה מרסדס או משהו. אני עובר, אתה רואה שאול, יאללה, אני עובר נמל יפו, אין לי כוח פה. וואי, מעניין למה הם עוברים. תשמע, המקום האיקוני היה ברבי. הוא אמר, בונים שם, זה הרי חחור. אשכרה. בונים שם, הבעלים מת, והילדים רוצים לבנות... יואו. אשכרה, יש אנשים שפשוט אומרים, טוב, יאללה, כאילו הברבי על הזין שלנו. זין על הברבי, אחי. ובוא נהרוס את המקום הזה שהוא... שטח שלו. לא, בדוק, מבין את זה, מרוויחים על זה כנראה מלא כסף, הכל טוב. הוא חוכר את זה ממנו. אני יכול להקים פה בניין של 18 קומות, לא משנה, 15 קומות. נכון. אבל הייתי אומר וואלה, כאילו הם חרבנים על התרבות. בדיוק, כאילו ברבי זה נקודה. על הזין שכל התרמיינר, על הזין... זה נקודה רצינית בתיאטרון פה, אחי, בעיר שלנו. ברבי כן. היה לסבא שלך נכס, שהוא הזכיר אותו לתיאטרון, סבבה? אוקיי. אחלה. אתה קיבלת את זה בירושה, אומרים לך, שומע, אתה יכול להרים פה 15 קומות, להרוויח מזה 30-40 מיליון שקל. בדוק שאני עושה את זה. אני מבין את זה שזה באסה, וזה... כן, אנחנו עדיין לא הספקנו להופיע בברבי שמה, שזה מבאס, וזה יבאס אותי כל חיי. אבל אני... לא, באמת, זה היה מבחינתי ציון דרך. זה היה חלום, תשמע, למה? הופעה בברבי זה סימון וי, אחי, מה? אני לא יודע, אני שמעתי סיפורים על הברבי, ואני רוצה להגיד שאני לא... אחי, אני יכול אולי להגיד שהייתי במעל 50 הופעות בברבי, ויש לי איזה סימון וי לעשות שם. אני חייב להגיד שאני כיף לי כאילו לבוא להופעות בברבי, מאוד כיף לי. נו כן, נו, אתה מבין? נכון. אז פעם אחת, אתה יודע, אתה תמיד בקהל שם, פעם אחת להיות שם על הבמה, זה די כזה אני חושב שזה די achievement, כן. וזהו, זה לא יהיה, כאילו. מעניין איך יהיה ברבי ביפו, מקווה שהוא גם יהיה יפה. מקווה שלוקחים את השנדליר איתם. וואי, חייב. רציתי להגיד את דעתי על שאול, אני לא מכיר אותו. אני ראיתי רק איך הוא מדבר בטלוויזיה, אני לא מכיר את הבן אדם אישית, לא יודע מה הוא עבר, לא יודע גם איזה סיפורים שמעת. ברור. הוא נראה בן אדם אמיתי, ואני אוהב אנשים כאלה. הוא נראה בן אדם שאם מישהו לא בא לו טוב, הוא יבין שהוא לא בא לו טוב. נכון. האמת שיש בזה משהו. וההתקלויות שלי איתו, שהייתי בא להופעות, חיבבתי אותו, לא יודע, תמיד היה לי אנרגיה טובה ממנו, אבל אני גם אוהב אנשים כאלה. שמע, בקורונה אהבתי עליו. שהוא היה יוצא על הממשלה בחדשות, וזה, אהבתי עליו. כן, לא יודע, אני אוהב את האנשים האלה. אני לא יודע איך הוא בתור בן אדם, אני לא מכיר אותו, אני לא יודע איזה סיפורים שמעת, לא נפתח את זה גם פה. לא, ברור שלא. אבל כאילו, יש לי הרגשה שהוא אמיתי, ושאנשים הרבה לא אמיתיים, והם לא אוהבים את זה, שהוא פשוט אומר להם את האמת. תחשוב שלפעמים באמת, אני עכשיו חשבת על זה, יכול להיות לך סטיגמה על בן אדם, מאיזה סיפור שמעת שבן אדם אחר שיכול להיות שהוא בכלל לא נכון. נכון. אז הנה, בגלל זה דעתי עליו ממה שאני ראיתי, ודעתך עליו ממה שאתה שמעת. ככה זה. אז יכול להיות שהוא באמת, כאילו... יכול להיות שהוא מלך העולם. קיצור, המסר אליכם הצופים ואלינו הפרו-פודקאסטרים. יש לנו פרו-פודקאסטרים בחוץ, מפגינים. שחררו את הפודקאסט! פרי PG סטודיוס. לא לשפוט... רגע, תן לו להקל. תן לי להקל. הבנת מה הוא אמר? לא לשפוט בן אדם, לא לשפוט בן אדם על פי השמות ששמעתם, אלא על פי איך שהוא מתנהג אליכם. בדיוק. זה, ועדיף שכאילו כמה שפחות להיות עם... לפעמים גם אנשים, אני לא מדבר על הסיטואציה, לפעמים אנשים אומרים לך משהו על בן אדם בגלל שהם כאילו יש להם, כן, אתה יודע, הוא יחזב אותם או היא יחזבה אותם, אז הם כאילו, אתה יודע, זה כמו, אתה יודע, כאילו,
איך אני יכול... רציתי לתת דוגמה, שנגיד סתם, אתה בא לחברים, וכאילו יש שם ידידות של ידידות, אתה אומר, וואלה, היא נראית לי חמודה, אתה שואל את חבר שלך, מה דעתך עליה? וואלה, היא ככה וככה, היא קצת כזאת, היא מעופפת, היא קצת, ויכול להיות שלך היא תתאים. נכון. אבל מה אתה חושב עליה עכשיו שהיא מעופפת, והיא לא רצינית, כי הוא אמר לך שהיא מעופפת ולא רצינית? לא, זה לא רלוונטי. זה לא מעניין. אני חייב להגיד שזה לא מעניין אותי. אם מישהו בא אליי ואומר לי, תקשיב, הוא ככה וככה, או ההיא ככה וככה, לא יודע, תהיה ערני, תהיה זה. אני את התחת, אני פוגש את הבן אדם, ואני אחליט על הבן אדם מה אני חושב עליו. למרות שאתה יודע, אני אגיד לך שאם נגיד סתיו או אתה תבואו, תגידו לי, וואלה, הבן אדם הזה, תצער איתו, ואני סומך על הדעת של הבן אדם הזה, אבל גם אנחנו לא כאלה. אז זה גם דור וחשדהו, אתה מבין? זה לא שרבו עליו באנטי ובזה, אבל כאילו, לזכור באחור של המוח סתיו ואמר לי, אז אולי זה עניין באמת של, אולי זה באמת עניין של כאילו גם איזה קרבה מסוימת, כאילו אם מישהו שממש קרוב אליי, שאני סומך על הדעה שלו אומר לי, אז סבבה, אבל אם מישהו שהוא כאילו לא מאוד קרוב וזה, אז בסדר, יאללה, דפדף. אז בסדר, יאללה, נכיר אותו, נראה מה קורה, לא מעניין אותי יותר מזה. אמת. אני רוצה לעשות לייב בפייסבוק שנפתח לפני רבע שעה. וואו, כמה צופים. ראית? וואו. 677,000 צופים, וזה הרגע. וואו. אני אומר לך, 668. מספר, ל-KSI אין כל כך הרבה צופים. אז אנחנו קצת נקרא שאלות מכם, בואו נראה מה כתבתם לנו שאלות, דברים שאתם רוצים לכתוב. נו. מיקי מרקורי, שלום מיקי מרקורי, זה שם. מיקי מרקורי כותב, אין על סטיב ובנג'מין, אני הכי אוהב אתכם בעולם, מחכה כל שבוע שיעלה פרק שלכם. תודה מיקי, כפרה או עלייך, אני לא יודע, מיקי זה שם של בן או בת? נראה שזה גבר. אוהב אותך מיקי. אני הכי אוהב, לא אוהבת. אוקיי. אין על סטיב ובנג'מין, אני הכי אוהב אתכם בעולם, מחכה כל שבוע שיעלה פרק שלכם כדי לדווח עליכם איזה עולם מנהל דינה. מיקי הבן זונה, השתנה. וואו. אנחנו לא נחסום אותך, אבל זה לא יפה. זה לא יפה בכלל, אבל אתה תמשיך לראות אותנו, מיקי. משה מכפר עזר. אני אוהב את זה שאנשים כותבים מאיפה הם מגיעים. שוב שעבר היה לנו מושב סטריה. סטריה עם סטריה לפנים. משה מכפר עזר כותב, טוב? בנג'מין וסטיב היקרים, אתם מספר אחד בכל הארץ שכולם בחול. תודה רבה. איזה קהל יש לכם, קהל מפרגן, משהו מדהים. חבל הזמן. מקווה שתביאו עוד אורחים מעניינים, הנה בבקשה, ותמשיכו לספר סיפורים חסרי פואנטה, שומע אתכם תמיד שאני בשטיפת רכב, אני שוטף את הרכב פעם באף פעם. תודה למשה מכפר עזר, ששומע אותנו בפעם באף פעם. טוב, קצת שאלות אולי, גם שאלות, נראה אולי אם יש איזו שאלה, בוא נראה. ברור שהוא לא שטופתו אותו. אוקיי, זה האמת שכבר, כן, כבר ענית, אבל אני אקריא בכל זאת, צילי אהרון, שלום לך. היא שואלת, שלום לפודקאסט ונהני. צילי, איזה סחית. שלום, למה אתה מעליב אותה, צילי? לא בקטע כזה. צילי. שלום לפודקאסט ונהנים, רציתי לשאול את איתי, האורח שלכם, מהי מוזיקה מקורית משלו. ראיתי אותו מופיע ברעננה לפני כמה חודשים ונהניתי מאוד, בעיקר שהוא ירד מהבמה ופינה אותה לסטיבלת אותה. תודה רבה, קודם כל. תודה רבה, צילי. יפה. אבל אמרת ככה משהו, אם אתה רוצה לפרט יותר, אמרת שאתה כאילו עובד על... כן, אני עובד על אלבום שלי. שלך, כן. האמת שאני ממש בבלגן איתו. אני כזה, כל יום אני מתעורר ואני כזה, אני שונא אותו, אני אוהב אותו, בדיוק. יש שירים שאני כזה... לא, אבל אתה מסורת אותי, נו. שכאילו, אתה חייב להבין, אני מת שתתחיל תוציא משהו. ואז כאילו יהיה לך, אתה לא תאכל את כל כך הרבה סרטים האלה, אתה זוכר כאילו, בגלל שאני וסתיו הוצאנו, זה הכל הוא, לא חשבנו בכלל, אחי. כן, אז נפתח לכם. זהו, אני לא הוצאתי שיר בחיים. כאילו, הוצאתי כמה שירים עם הלהקת רוק שלי בתיכון, הוצאנו איזה 2 איפים, אני חושב, שזה גם די מגניב, עשינו כזה איפים בגיל 16. זה ימצא ברשת? DIY, כן. יכול למצוא את זה? כן. עשינו, קנינו כרטיס קול, קנינו מיקרופונים להקלטות תופים, ואמרנו, יאללה, גיל 16 כאילו, הגיע הזמן. הגיע הזמן לעשות מוזיקה לבד, עשינו מוזיקה לבד, זה היה מגניב. אז לא הוצאתי שירים, יש לי, אני חושב שכתבתי מאז, אני יכול להגיד באזור ה-80-90 שירים, ולא הוצאתי שיר אחד, כאילו. אני כל חייל, לא סתם כתבתי יותר, אבל... לא, בדוק. ברור. הרבה. אז כן, אז אני גם כל הזמן כזה משנה את דעתי איך אני רוצה שהוא יישמע, וגם יש לך הרבה שירים כבר, כאילו, שקוראים. יש לי כבר איזה 12 שירים, לא, הגזמתי, איזה 10 שירים שקוראים, כאילו, אבל אני לא אוהב חצי מהם. אז
בסדר, לאט לאט. קודם כל אתה צריך להשמיע לאחרים, לשאול אותם. כן, אחי, אני אמרתי לך, אתה חושב מה אני חושב שצריך לעשות. שים את זה, סתם זרוק אותם בסטורי, תראה כמה אנשים מגיבים לך, אפילו אל תשאול אותם מה דעתם. סתם, הוא לא אוהב את השיטה הזאת. הוא לא אוהב. לא יודע, נראה, יש מלא דרכים. אני אגיד לך למה, כי אני גם רואה את זה בפודקאסט הזה. לכל אחד יש משהו אחר להגיד. נכון. ואתה מתבלבל. למה? כי זה אומר לך, זה שיר יפה, וזה אומר לך, הייתי מוריד את הקולות. בדיוק, יותר מדי כזה, ואתה מתחיל לקחת את זה. אני חושב, אתה יודע, ראיתי הרצאה ממש מעניינת של ריק רובין, אוקיי? אתה יודע מי זה ריק רובין? האגדי! האגדי. בטח, אני ראיתי את זה גם, זה מה ששטמפר שיתף, לא? שטמפר שיתף זה משהו, מה זה אהבתי את זה? לא, באופן כללי, אני רואה הרצאות שלו הרבה. מה זה הרצאות? כאילו פשוט שהוא מדבר. אתה צריך לעשות את המוזיקה בשביל עצמך. בדיוק, הקהל במקום האחרון. הקהל במקום האחרון. הדעות של הקהל הן לא רלוונטיות, אחי. זה לא מעניין אותי מה הקהל חושב. אני, שאני כותב איזה שיר חדש, או לא יודע מה, יש לי איזה רעיון, איזה משהו שאני רוצה להביא, אני משמיע אולי לשני אנשים, אוקיי? כי אני לא רוצה שהדעות שלהם יבלבלו אותי. בדיוק. לא, אני מבין מה אתה אומר. אתה צריך, זה עניין של ביטחון. אני יכול להגיד, אם מדברים על העניין הזה של הוצאת שירים, זה איזשהו חוסר ביטחון, איזשהו מחסום שיש לי עם עצמי, עם זה שאולי אני לא מספיק טוב, אולי אני כן מספיק טוב, זה מלא, כן, זה קשה, אני בטוח שלכל המוזיקאים, כל הזמרים, במיוחד המתחילים, יש להם ממש את העניין הזה שהם ממש מפחדים להוציא מוזיקה, כי זה מפחיד, כאילו. אתה יודע מה הכי יותר מפחיד? נו. שאתה כוכב, לי ולך ולא, אין מה להפסיד. נכון, אין לנו מה להפסיד. שאתה כוכב על... ויש לך עדת מעריצים שמצפים ומחכים, זה מטורף. אז תחשוב, זה יותר קשה, זה יותר מפחיד. אז דווקא, אתה חושב, אתה יודע, אני חושב הפוך. אז גם אני חושב הפוך, אני אגיד לך למה גם. שאם יש לך קהל, אז כבר יש לך את הביטחון לעשות מה שאתה רוצה. יש לך את הביטחון שאנשים אוהבים אותך. יאהבו אותך בדיוק מה אתה עושה. אתם טועים ואתם תראו שאנחנו נגיע לשם, שזה... הלוואי ואני טועה. בקיצור, מה שאני בא להגיד, זה אם יש לך איזה משהו ככה שהוא כאילו... מה שאני התכוונתי עם ה... ביקשת אותי. יו, ריאליטי, איזה מזעזע זה. אפשר לדבר על זה כמה מזעזע כל הריאליטי של השירות האלה. וואי, האמת שאנחנו סתם מדבר על זה כל איזה שני פרקים. אתם מדברים על זה הרבה? אתם יודעים שהייתי אמור, שהייתי בן 18, התקבלתי ל-The Voice. נכון, דיברנו על זה, אני ואתה תספר, כן. אז התקבלתי ל-The Voice, עברתי כזה את ה... בכללי, כאילו לא רציתי ללכת, המורה שלי לפיתוח קול בתקופה, שלח את המספר שלי לאיזה מלהקת, וזה, מלהקת חפרה לי במוח, ראיתי שהמיונים זה 5 דקות מהבית שלי, אמרתי, יאללה, אני אלך, ננסה, כאילו, איגו בוסט, אם אני אתקבל, אם לא, לזין שלי, כאילו, לא אכפת לי. כן. ואז אני בא, אני עובר שלב, עובר עוד שלב, זה, מגיע פתאום, בום, כאילו, שלב החוזה, קודם כל זה חוזים מפחידים, זה פחד אלוהים, כאילו, הביאו לי חוזה של איזה 64 עמודים בשפה תנכית, אתה לא מבין מילה ממה שכתוב שם. ויומר המיוצג. ויומר מיוצג לערוץ. קחו את כל כספי וכל מעוני, ועשו בי כרצונכם. ויומר האומן, אמן. אמן. ויומר הערוץ, אנו יכולים לזיין אותך בתחת בכל זמן אפשרי. ויומר המיוצג, אמן. עם קונדום או בלי? ויומר הערוץ, מכיר יציאת מצרים, אצלנו יותר קשוח. לצאת מאיתנו הרבה יותר קשוח. אם יציאת מצרים היה 40 שנה, אצלנו חוזה 90, בדיוק. עד סוף חיים. קיצור, כן, אז בסוף לא הלכתי, כן. כאילו, היה נראה לי הזוי, ואז בסוף גם העונה הזאת הייתה, בסוף זו הייתה העונה האחרונה שלה, לא יודע אם יעשו עוד עונות, אני מקווה שלא, כי די כבר. מזל שלא הלכתי. וואי, איזה הזיה אם הייתי הולך. וואי, בטח החיים שלי היו נראים קצת אחרת. אני אגיד לך שהחיים שלי נראים בול אחרת. תכלס כן. אני אגיד לך שכאילו, זה שאתה, אם אתה עכשיו היית גם בכוכב הבא, ולא, The Voice, לא משנה, נערף, כל תוכנית שהיא כאילו, והיית מגיע לאיזשהו שלב גבוה יותר, אז יכול להיות שגם היו באים אליך יותר אנשים, נגיד, לעבוד איתך וכאלה. כן, אבל אז שלי בן 18 עוד לא התחלתי להפיק, אתה מבין? זה אייפ מאוד רגעי. זה אייפ רגעי, וגם... הם לוקחים מכל... גם שאתה ילד, כל 3 עונות אחד, שהוא כאילו נשאר בתודעה. אולי גם אחד. אבל מה זה נשאר בתודעה? באיזה תודעה? תקשיב, כאילו... כל 3 עונות. אני יודע. אבל אתה מדבר על מיינסטרים, סתם, אני מדבר על... תחשוב שכאילו, נגיד סתם, אני אתן לך דוגמה, יש אמן שאני מאוד אוהב, וייביש למשל. בתודעה של מי הוא? חוץ, כאילו, שקשור למיינסטרים, כלום, אבל גם... של מי הוא? אבל כאילו, של חוץ מהקהל המטורף שלו, וזה קהל מפחיד, באמת, אני מת על הקהל של וייביש. נכון. אבל זה לא תודעת מיינסטרים, אתה מבין? כאילו, סתיו אומר, עכשיו יש 1 או 2 או 3 שבכל עונה שזה. אבל עדיין הוא מגיע לקהל מאוד רחב, ועדיין הוא צובר, הוא יכול לסבור מלא אנשים שכאילו ישמעו את המוזיקה שלו. אבל רגע, הוא היה באיזה ריאליטי? לא, אני אומר כאילו שנתתי את הקטע של כאילו, וייביש הוא לא מאנוש שהוא בתודעה של המיינסטרים, אבל עדיין יש לו קהל גדול ורחב וקורא. נכון, אבל... אז כאילו גם באדם שיכול להיות במקום 50... אז נגיד זה הקהל שמעניין אותנו, נגיד 3.
קהל שמעניין שלושתנו זה קהל אמיתי, זה קהל שבא להופעות, זה קהל שקונה חולצות, מרצ'נדייז. בשתי מילים, נצ'י וטונה, אחי. בדוק, לגמרי, זה חד הסוג של משמעית. הקהל. אז לבוא, ללכת לתוכנית ריאליטי, זה פשוט לא עוזר לרוב האנשים, אלא אם כן אתה רוצה להיות כוכב באיזה סדרת ניקולודיון, כאילו, לא יודע, או רוצה ילדים. אם זה מה שמעניין אותך, לך לריאליטי, כאילו. אבל גם אני יכול להבין איזה אנשים קמים בבוקר ואומרים, אני אלך לריאליטי, זה כבר לא מעניין אנשים, זה לא מעניין אף אחד. מי רואה את זה? במיוחד עכשיו, אני לא מבין למה עכשיו עשו את זה. אני לא רואה גם כוכב הבא, ואני מת על אנשים שרים, ואני כאילו תמיד מחפש לעשות... גם מתקנים אותם, שתדעו לכם. מה הם? סקופ. עושים להם זה? מתקנים להם את הווקלס. ברור שמתקנים להם במילא. אמרו לי שם בזה, אמרו לי נראה לך שיתנו למישהו לזייף בפריים טיים, כאילו, מה יש לך? זה לא הגיוני, כן. אין מצב. זה דפוק לגמרי, עזוב. אבל בהופעה עצמה הם לא מתקנים אותם, כאילו. אבל בשידור, רק בלייבים, לא, באמת בתכלס בלייבים, אז לא, אז באמת אני חושב שלא מתקנים אותם. כן, אבל גם בלייבים, ככל שאתה עולה ללייבים, מגיעים האמנים היותר מדויקים, אז גם ככה אין להם את הבעיה הזאת. אז הם יכולים לסנן את האלה שקצת מזייפים בהתחלה. כן. קיצור, כן, חרא על התוכניות האלה, די כבר, די, נמאס, אחי, נמאס, זה מוזר, זה הזיה, שהייתי בלהקה צבאית, אז היו מדברים על זה הרבה, כי חלק כולם רצו ללכת. זהו, הרבה רצו ללכת, חלק גם הלכו שאני מכיר. חלק הלכו לרימון כזה, נכון? להקה צבאית רימון. להקה צבאית רימון זה המסלול הכי מעצבן שיש. האנשים האלה אבל יש אנשים אבל ממש חמודים דווקא. יש שם אנשים דווקא ממש שהולכים למסלולים שמתאימים להם, ויש אנשים שצריכים את השגרה הזאת. אח שלי, הנה, אתה גם היית בלהקה צבאית. כן, אבל רימון לא עשיתי. רימון לא עשית, לא. לא חושב. יכול להסביר לי למה בלהקות הצבאיות עכשיו יצא שיר של להקה הצבאית עם יורם גאון, לא מזמן. וואלה, לא ראיתי. ולמה כל הזמרים והזמרות נראים אותו דבר, הם מחייכים אותו דבר, הם נראים כמו וואי. רובוטים, תמיד כזה עם הידיים ככה, כי ליטרלי מכריחים אותנו לעשות את זה. באמת, הייתי בלהקת צבאית, הייתי בלהקת חיל האוויר, אתה חייב, תקשיב, באמת, ברמה שבה איזה בחורה בת 35, לא מבינה כלום במוזיקה, קובעת איתך לראות החזרה באיזה 4, מגיעה ב8:30, כזה הכי זריקת זין, משהו מעצבן, וואי, איך שנאתי אותה. אתה רענית, איך שנאתי אותה. לוואי והיא רואה את זה. היא כאילו הייתה ספציפית אחת שעושה את זה, שהיא עושה את זה כל פעם? כל פעם, אחי, היה איזה פעם אחת שהופענו 3 ימים בעובדה, אוקיי, עובדה זה רחוק. כן. עובדה עם אילנה דיין, שאוט-אוט. שאוט-אוט לאילנה דיין. הופענו בעובדה, וזה הופעות קצת קאדריות, וזה ימים לא הכי כיפים, אבל סבבה, היה אחלה. חוזרים באוטובוס בחזור, 4 שעות נסיעה, כיף גדול, או 3.5, לא יודע. ואז מודיעים לנו, טוב, סבבה, כאילו יש לכם גם עכשיו צפייה של הרענית, היא צריכה להגיע כאילו, צפייה זה כזה שהיא רואה את ההופעה לפני שקוראת ההופעה כדי לאשר אותה. אז היא מגיעה, והדבר היחיד שהיא אומרת לכם, זה לעשות כאלה, ולחייך, ולעמוד זקוף. וואי, איזה קושי, אחי. והיא בודקת את הדיגום, ושכולם נראים אותו דבר, וכולם מחייכים אותו דבר, וכולם מזיזים את היד באותה צורה, זה הדבר היחיד שמעניין אותה, כאילו. נורא. אני יכול... לזייף אחו שרמוטה? כן, אני יכול לזייף, אני יכול לשים מילים על הרצפה, אני יכול כאילו, כלום, הכי, זה, לפחות כל... אני מחייך. כן, חיוך מוגזם כזה. חיוך מוגזם ומזויף ביותר. איך באמת אתה שומר על החיוך הזה, שאתה שבוז אחו שרמוטה, אתה יכול להסביר לי? תשמע, זה די קל, אחי. האמת שזה די קל. אתה עולה על הבמה, כולם מחייכים, יש קטע גם, ספציפית בלהקה שלי, היו אנשים באמת מדהימים אחד-אחד, כאילו היה לי כיף שם עם האנשים, יש שם אנשים חמודים ברמות, חלק חברים שלי עד היום, אנשים שכיף איתם. אז אנחנו, אתה יודע, אנחנו קבוצה, אז אנחנו עולים לבמה, וכולם יודעים שעכשיו צריך לזייף, אתה מבין? לזייף את החיוך, לזייף את האנרגיה. אז זה כאילו נהיה משהו מצחיק אפילו. אז זה נהיה צחוקים, כן, זה נהיה אווירה כזה שעולים, ואני עושה לו... כן, נה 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 לה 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 זה מדבק, גם יש אנרגיה. זה אנרגיה. היינו עושים את זה בעיבוד פאנק, אחו שרמוטה, היינו עושים פוקה, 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 דופקים דיסטורשנים, וזה היה מצחיק. סתם כאילו להטריל איך אני מת על זה, לאיתי יש דיבור מדי פעם של כזה שהוא מדבר, ואז אני כזה, בונה איזה מפיק, ואז גם אני התחלתי לדבר ככה. נכון, אתה פתאום דופק לי, הוא שומע הפקה, בונה איזה גרוב, אחי. איזה גרוב. הוא דופק לי, אולי תעשה 4 on the 4, ואני עושה לו, הופה, בן, הופה. ורסאצ'ה on the floor. ורסאצ'ה on the floor. 4 on the 4 זה סוג של קצב. אתה יודע שברונו מרס היה אמור להופיע איתנו בפאצ'ו, אבל הוא לא שילם לבן. אתה לא תירגע מזה! אתה לא תירגע מזה! וואי, איזה מצחיק זה היה, שלחת לי את ההקלטות האלה, אני וסעדה נשברנו, אחי. נכון. נשברנו מצחוק. Listen, Bruno, if you want to come,
If you want to come, I can give you... 2 songs, maybe for you 3, 50 shekels. 50 shekels. It's a special price for you, but listen, you have to bring 10 people at least. At least. If no, you don't come up. אתם שורפים אותי איך הוא שרמוטה. אני כאילו הכי גבר פה, ואני יוצא הכי לא, אני לא מבין איך זה קורה. לא, זה הכי גבר פה. אני יודע. בנושא אירועים, באמת פצצה. מרים אירועים פצצה, בן יזם. הנה, אתה לא מאמין, משמיים זה קורה. פגשתי איזה יום אחד, מה זה יום אחד? ביום הולדת שלי יצאנו לקולי אלמה, שאני מסטול פיצוצים, ואני לא אוהב לדבר שאני מסטול, וכל מיני אנשים שאני עובד איתם. שאתה כאילו אמור להיות רציני, ואתה אמור כאילו להיות... לא, אני מדבר על כאילו, לא אתמול שלשום, כאילו שזה... היום הולדת היה ביום שלישי, וזה כזה התחלף בין שני לשלישי. בדיוק. ראיתי אותו שם בקולי ביום שני בערב, מפוצץ אגב, קיצוני. מדהים, וואי, שאנחנו היינו לפני איזה שבועיים היה ריק. נכון, היה ריק. נכון, ועוד הייתי עוד לפני חודש וחצי, היה ריק ממש, כאילו זה היה שרק, כאילו, יחסית שזה רק התחיל. ואני מדבר איתו וזה, ואמרתי יאללה בסדר, נו יאללה, נזרום על השיחה וזה. קיצור, מפה לשם, קצת החמאתי לו על דברים שהוא עושה, אחלה פאצ'ה שבעולם, אוהב אותך אח יקר. ראית את הבעלים? וכן, והוא אמר לי, כאילו יאללה, אנשים מתחילים להופיע, כאילו תניע את הליין חזרה. אוקיי. ואז אמרתי, וואלה, כאילו, יש בזה משהו. הנה, כאילו, אפשר קצת להתחיל להחזיר קצת תרבות. החזירו בעיריית רעננה, החזרנו קצת את האירועים. נכון. ועכשיו גם בפאצ'ו נתחיל להחזיר לאט לאט. אין, כאילו זה שאנחנו עצובים והכל, לא יכולים למנוע מאיתנו לעשות את כל האירועים האלה של התרבות, כי אז נמשיך להיות בבאסה, כאילו. אני חושב שכל היופי של מה שיצרנו פה במדינת ישראל, עכשיו רגע רצינות, שיש לנו את הפריבילגיה הזאת, שיש לנו צבא מאוד מאוד חזק, שבאמת שומר עלינו, אני חושב שהמטרה היא שלא נפסיק את החיים שלנו. זה המטרה של מה שיצרנו פה. נכון. וזה מדהים, זה מדהים שאנחנו קצת כן, כי אכפת לנו, ואנחנו, אתה יודע, כולנו, אתם מכירים, כל אחד מכיר מישהו שבתוך עזה עכשיו, מישהו שחס וחלילה נהרג, מישהו שחס וחלילה ב7 באוקטובר, מישהו שחטוף, אני בטוח שכולם מכירים מישהו. אבל מה שמדהים באמת בכל הדבר הזה, שאנחנו ליטרלי יכולים לקום בבוקר ולעשות מה שאנחנו רגילים לעשות, כי הצבא שומר עלינו כרגע. אז בסדר, אז אולי יהיה הזקות וזה, ויהיה קשה, וזה יהיה מבאס ומלחיץ, אבל אני חושב שזה חשוב להחזיר את החיים לשגרה. אני מבין, אני יודע שאני מרגיש אם זה מוזר, אני בטוח שכולם. זה אשמה כזאת, מעין אשמה כזאת. זה אשמה, בדיוק. שכזה, הם עכשיו נלחמים בעזה, מה, אני בכלל יעז ללכת ולבלות, אבל לא, אני חושב שכאילו... בשביל זה הם שם, אתה מבין? כמו שאתה אומר את זה, הם עושים את זה בשביל שאנחנו נוכל לחיות את החיים שלנו. בדיוק. ואני חושב שגם הם מבסוטים שאנחנו חיים את החיים שלנו ככה. כי הם אומרים לנו, וואלה, לפחות שאתם כאילו, אני רוצה להאמין בטוב של החיילים ולהגיד, וואלה, שלפחות הם ייהנו בזמן שאנחנו שומרים על המדינה שלכם. נכון, אני יודע שהם עושים את זה. אני יודע, יש לי חברים שזה הדיבור, כאילו, שהם שמה והם אומרים, בוא'נה, אז אם אני פה ואני... כאילו חרה לי, אז לפחות שאנשים שעכשיו שאני מגן עליהם, שיהיה להם סבבה. חברים שלי, זה הקרובים, זה החברים שלי. שחברים שלי, שילכו לשתות בירה, כאילו... שלא יבכו על זה שאני בעזה כל היום, והם מתקרבים אליה, גם יש להם עוד חיים משלהם. נכון. כן, לגמרי. זה חשוב. ממש. אני חושב שזה מדהים שזה קורה, ויש לנו זכות. זכות גדולה. זה הנחוץ, הרגיש שזה הנחוץ. יפה מאוד. עוד משהו שתרצה להוסיף ככה, ולפני סיום. סיום, אנחנו עוד מעט מסיימים את הפודקאסט. אני רק רוצה להגיד שלשנינו מאוד כיף לעבוד איתך ולהיות חברים שלך. איזה כיף. רציתי, האמת שחשבתי שנספר איך הכרנו, אבל זה סיפור ארוך. שלום לחברי פודקאסט ונהנים. קרתה פדיחה והמצלמה נכבתה משום מה. לא מפתיע, בנג'מין הוא פשוט לא אחראי. אז אנחנו נמשיך את הפרק, רק בלי וידאו, אנחנו עושים לכם תמונות שלנו. וזהו, תהנו ממנו, מה אני אגיד לכם? פדיחה, בנג'מין הזה, הוא לא אחראי. זה מיטל אשמה, אני חושב גם. היא עשה לנו בכוונה, כי לא כיבדנו אותה בבוקר. וזה, אבל בוא נגיד, זה אהבה מבת שלישי. משהו כזה. התחלה באתי, אמרתי לך, אתה יודע... לא יודע איך הגענו לידי, אבל יש לי חבר כזה. נכון, הגענו לידי. ברור, אני מכיר אותו וזה. נכון. אז ראיתי אותך ביום הולדת. נכון, ואז היה לנו שם שיחה רצינית. Love, exciting and new. היה לנו שם שיחה רצינית, ואז שלחת לי את משחקים, שלחת לי את זה, ואז נתנו אותו באיזה 2-3 סשנים, סיימנו את השיר. וואי, שיר נדיר. היה כיף. שיר נדיר. באמת שהשיר יצא כבר, זה שיר כזה טוב. הלוואי, אמן. שיר כזה טוב. בימים יפים יותר. כן, כן, פחות רלוונטי עכשיו שיר על סקס. מה? סבתא, זה לא מה שאת חושבת, סבתא.
נתראה עוד מעט, אני מבלה עם סבתא שלי רבה על הזמן. יולי אמר לי למסור לך ש... אל תתעתת. סבתא! לא, יולי משתולל. שמעתי, ראיתי. משתולל ומתבולל. ראיתי. בריא. אז באמת כאילו מאוד, בנימה אישית מאוד כיף לעבוד איתך. איזה כיף. יש מדהים, מאחל לך שתצליח, מאחל לך לא, אני אאחל לך, אני אגיד לך, תקשיב, אני... תסגר על עצמך, תוציא את המוזיקה שלך. כן, הלוואי שהיית מאחל לי ככה ליום הולדת, אתה יודע? אני יצאתי גדול מהחיים, ואמרתי לו, למרות שהוא... לא, אני יש לי בדעת. הוא רוצה לשבור לי, הגוף שלי שבור, הוא רוצה לשבור לי את הגוף עוד יותר. לא, צריך לחבק אותך, חיבוק הדין. הוא שכח את המועד שלי. בסדר, אוקיי, שכחתי. אני לא זוכר אף אחד, של עדי הוא זוכר, אני לא זוכר אף אחד. איזה בן זונה. אוקיי. עדי, שנים הוא זוכר את של עדי. אני לא זוכר, חרטה. אז אני יצאתי גדול מהחיים, ואמרתי לו מזל טוב. אז עכשיו הוא גם בא לי, למה לא אמרת לי מזל טוב ככה? למה לא עשית לי ככה? למה לא העלית סטורי? תקשיב, אתה אין לך באמת. תמיד רוצה עוד. אני אין לי. אני יש לי, אני בא, אני מאחל לך מזל טוב. לי יש יום הולדת. דרך אגב, לא הבאנו מתנה לאורח, זה לא יפה. לא מתאים. ממש לא יפה. לא. אני אלך להביא לו תביא לו אחר את ה... תביא לי איזה... רגע! אולי איזה אנרג'י? אוקיי. קודם כל... אנרג'י, מביא אנרג'יה. כן. אז כן, אז אנחנו נעשה הפסקה רגע. יואו, אני בוכה! תביא את הספר הזה. איך קוראים לבן אצלי בטלפון? אדישו. בדיוק. משהו אדישו. אדישו? איזה ספר יש לו בבית? חוכמת האדישות. אדישו. למה אתה קורא לו אדישו בטלפון? לא יודע, היה איזה קטע עם שחר. הוא היה בצבא מאוד אדיש בהתחלה. הוא אדיש, אני לא יכול לדמיין אותו אני אגיד לך מה, הייתי פשוט שוקיסט, וככה זה היה יוצא. הייתי כזה, כאילו, בפנים אני כזה, יו, מה הולך פה? אני לא יודע אם בא לי להיות פה בכלל. ואז הייתי כזה, טוב, אין לי ככה לעשות כלום. היה לנו קורס, והם היו עושים לנו, זה הצבא הכי צבא שהיה לנו אחרי הטירונות, היו עושים לנו כאילו מהירים אותנו ב6:30 בבוקר ללכת לאכול. ללכת לאכול. כל פעם הוא היה קם אחרון, היה קם דקה 90, די, כזה, זה בוקר אחד, אני לא אשכח את זה בחיים. אני לא פעם של בוקר, אחי. קם פעם אחת, אנחנו אומרים לנו 6:30, תעמדו בחט בחוץ. אנחנו עומדים, וזה היה, לא היה חט, כי הוא לא היה. עושים איפה בן, עושים איפה בן, לא יודעים, אין לנו מושג. זה, שואלים את ההוא, איפה בן? רגע, שנייה, תן לספר את הפן. שמע, סתיו שורף אותם, אני לא יודע מה נסגר, אחי. תן לו. איפה בן? המדריכה עומדת כזה, איפה בן, וזה... איזה מדריכה זאת הייתה? לא זוכר קוראים לה, אבל הייתה... חבר של אלון? לא זוכר, לא, מישהי אחרת. לא משנה עכשיו, לא ניכנס, זה לא מעניין גם. נכון. עומדים בחט, איפה בן, כולם נמצאים, זה, איפה בן, היא אומרת, לכו תקראו לו, קוראים לו, הבחור שקרא לו חוזר, עדיין בן עוד לא בא, פתאום הוא יוצא עם עיניים כאלה נפוחות, עם גרביים, והנעליים פה. מה? כולם מתים. הוא עומד עם זוג נעליים וגרביים. מה? למה אתה מאחר? שים נעליים. טוב. והאדם הכי גר, בגלל זה קראתי לו אדיש, הוא היה אדיש כאילו למצב. וואי, זה אני הבחתי. טוב, אנחנו חייבים לזוז. רגע, אבל... אתה רוצה לספר עוד משהו כזה? אני משהו עליתי, יאללה, תגיד. שהוא באמת, אני חושב שאני בן אדם לקוח מאוד קשה, בגלל שאני גם מפיק את עצמי ומפיק אחרים גם, אז יש לי איזשהו סטנדרט לאיך שמפיק אמור להיראות. ואני יושב לאיתי חזק על הראש. עם ז'קט סגול. למה אתה מפיל את המתנה? ז'קט סגול שרשר, בלורית וזקן. מה זה? איך שמפיק צריך להיראות. מפיק צריך להיראות. לא בקטע כזה. די, אתה מוציא אותי. די כבר, תפסיק. חדל. אז באמת, אני יושב לו על הראש, אחי, והוא באמת, הוא מקבל את זה, ומה זה באהבה, כאילו, זה... כן, בסופו של דבר, אתה יודע... מפיק צריך להיות סבלני, אני זה מה חושב שאתה בדיוק להכיל אותך. אני חושב שהדבר הכי חשוב אצל מפיק, זה להבין את האחריות ששמים לו בידיים. להיות מפיק, זה לא לתקן למישהו את השירותים, וזה לא... חס וחלילה שאני לא מזלזל, כן? אבל בסופו של דבר בא אליי מישהו, והוא שם אצלי ביד את החלום שלו. החלום של האנשים האלה זה להיות מוזיקאים, שלך, של עוד אנשים שבאים. שלך. שלי גם כמובן.
והוא סומך עליי שאני יוציא לו שיר שיהיה ברמה לגמרי. שתוכל להגשים את החלום שלו. וזה סופר חשוב, ומי אני שעכשיו, אתה יודע, אני כאילו יש לי קצת את הידע הקצת יותר טכני שלי אולי בתוכנה וכל מיני דברים כאלה, אבל מעבר לזה, מי אני שיגיד לאומן שמולי מה נכון ומה לא נכון, כאילו. כי בסופו של דבר זה החלום שלו, זה הוויז'ן שלו, זה ברור שאני צריך לתת אינפוט, ואני צריך לתת את הדברים שלי, ואכפת לי, אז אני מתווכח לפעמים. אני חייב להגיד לך עוד משהו, שכאילו, יש הרבה מפיקים שהם יכולים להפיק מדהים, ואתה שומע כאילו אינסטרומנטל שלהם, ואתה אומר מדהים, אבל הם לא יודעים להתאים את זה לאמן. נכון, זה איזה כיף זה, כי אני חושב שבאמת, הפקה, בשביל להיות על בן אדם, היא צריכה לשבת עליו טייט, כאילו, לשבת על האומן, נכון. זה אמור להיות כאילו, זה אמור להיות איזה וייב מפחיד, כי אם לא עשית בזה כלום, ואתה בן זונה, אתה עושה את זה טוב, ואני יכול להגיד על הלקוחות שלי שאני מקבל פידבקים מהם, שכאילו... נכון, לא, אתה יודע להתאים את עצמך ממש טוב. אני כאילו, זה מה שאני יודע שאתה הכי טוב. נכון. לפני שאני מפיק, אני זמר. אתה מבין מה אני אומר? אז אני חושב שתתן לנו לקראת סוף, אנחנו חייבים לסיים. תיתן לו את פרס המפיק השנה. אז מפיק השנה. לקראת סוף השנה, אולי הפרק הזה כבר יעלה בשנה החדשה. חברים, מפיק השנה. איתי גנון! תן לנו נאום קצר, לפני שאנחנו מורידים איתך מהבמה. כשמתחילה המוזיקה, זה אומר שאתה צריך לסיים את הנאום. אוקיי, כמו בגרמיז. קודם כל... ידעתי שהוא יעשה את זה. אני רוצה להגיד תודה לאמא, ותודה לסבתא. לא, בדרך כלל המפיקים המגניבים, יש להם כזה, איזה מסר כזה, אתה יודע. כולם היו, וואי, יש לי. כולם פה בחדר הזה חושבים מה היה קורה אם לא הייתי זוכה בדבר הזה. ואני חושב ש... I guess we'll never know. I guess we'll never know. אז תודה רבה לאיתי גנון. שגאה. תודה רבה לאיתי גנון שהיה איתנו פה, ולפני שאנחנו הולכים, אנחנו נעשה את החסות הבלעדית שלנו. גם היום אנחנו עם פאמפרס. פאמפרס! with a bumper! מזכירים לכם לרשום את קוד ההנחה שלנו באתר SBY, שזה סטיב, בנג'מין ואיתי. רציתי להרגיש חופשי, להוריד את המחסומים, ותקבלו הנחה. קבלו הנחה על המגבון הראשון. והיום משלוח חינם מ-999 ש"ח בלבד. בעל הבית מפרגן. המבצע בלעדי לחברי פודקאסט ונהנים. תודה רבה לך. תודה לכם. וואלה חברים, היה לי כיף. תודה רבה. ממש תודה שבאת, אני מקווה שתבוא לפה שוב. בטח, ברור, תזמינו אותי, אני בא. ביי. עכשיו יש שיר.